הטבע שלי, כתבה ריקי זקן. אוהב את הטבע, לא אשנה בו דבר, ככה הטבע, הטבע יקר. כמו פרי מובחר, כמו פרח ופרפר, על אר. להיות טבעי ומאושר, בלי להוסיף, בלי לגרוע, דבר. הטבע חכם, בבוקר מתעורר וקם, ומיד אומר לך, אתה יפה, כפי שאינך. אתה מיוחד, תחייך, לך אל הטבע, יתלך, ותראה איך. כל עץ הוא מושלם, גבוה וקטן, העץ שמח כל הזמן. הטבע משתנה, מעונה לעונה, הטבע ומתנה. שומר על הטבע, נקי ומטופח, הבט בטבע ותשמח. פרח, גיבור, כתבה ריקי זקן. לו היית פרח, היית מבין את שפת הפרחים. לו היית פרח, היית פרח מזמין. בואו ראו, גבעול ירוק צומח, היית אומר שאתה פרח שמח. הוא מראה לכולם את הצבע שלך המיוחד, וריח כמו שלך אין לכל אחד. לו היית פרח, היית בשקט מביט, איך מתחלפות ארבע עונות. ובשקט נהנה מהעונה הזו ומהעונה הזאת. ומזג האוויר היה משפיע עליך פחות. כי להיות פרח זה להבין שפעם היית זרעון שעובר לו הזמן ללא שעון. וכל יום אתה צומח עוד קצת, כל יום צומח מעט. והשמש אתה נובט, גובע ועדיין מתלבט. והגשם מחלחל ואתה גדל.
היית פרח שלא שואל, רק על הטבע מסתכל ומתפעל. בכל מזג אוויר מטייל, בלי להתלונן על החום, על הקור. כי אתה פרח גיבור. ערב בפרדס, כתבה ריקי זקן. ירד לו הערב חלחל ונוצץ, ירד לו הערב על כל הפרדס, והיו עננים וכעת הם אינם, כוכבים באו להראות את עצמם. קולית נפוחה מן העץ צנחה והזמינה חבריה המתוקים והטובים לצנוח הערב מן העצים. צנח לו תפוז, צנחה קלמנטינה, פירות הדר הצטרפו לקונצרטינה. יחד עם אשכולית נפוחה, לימון צהבהב ומנדרינה הפוכה. פירות הדר מתוקים וטובים התאספו בפרדס מעט רטובים. כי יש גשם בחוץ ורוח לא נחה, ויש קולית מן העץ צנחה צועלת משמחה. הזמינה את חבריה ברינה וגם את שבלולי הגינה שהצטרפו נה לקונצרטינה. והערב כחלחל ונוצץ, יש מסיבת פירות הדר היום בפרדס. חולף עם הרוח, כתבה ריקי זקן. אני לא מבטיח שמחר אתעורר אותו הדבר, אני לא בטוח שמחר האור על החושך יגבר. אני לא מבטיח שמחר העצב ייגמר וכולם יתעוררו טובים יותר. אני מבטיח שמחר אשאר חבר. מחר אהיה חזק יותר, אני מבטיח. אהיה אמיץ יותר, אם אצליח. אני לא מבטיח מחר שמש חמה, ולא גשם קר.
אני לא בטוח אזכור מחר את כל מה שעבר. אני לא מבטיח שאראה אותו הדבר. אני לא מבטיח לחזור אם נגמר. אני לא מבטיח שיהיו תשובות יותר משאלות. אני לא מבטיח שהשלום יגיע מחר ויביא סוף למלחמות. אני מבטיח שאתה יכול להצליח ולהיות האחד שבטוח שהכל חולף עם הרוח. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך. אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת